מי שחשב והתבלבל לרגע איפה מדינת ישראל נמצאת או איפה חיילי צה"ל נמצאים, אז אנחנו פה. אתם אנשים שבוחנים אתכם, את הרעיון שלכם, בוחנים את הכוח שלכם? אנחנו מוכנים אליהם, מחכים להם, שרק יבואו. אנחנו מבינים את המשמעות. אנחנו על ההר, חיזבאללה לא על ההר. זה המשוואה. חס רמים נמצא פה מעל העמק, גדוד פרוס פה במרחב מול האויב ומאפשר בעצם את ההגנה על כל האזור הזה של השטח. יש צירים שנשלטים פה משטח האויב באמצעות נ"ט או מסלול. בעצם זה כבישים שהיו פה אזרחים, כל מיני נושאים אזרחים, עכשיו הם סגורים לאזרחים, נכון? נכון, זה כבישים שעכשיו אנחנו מגנים פה, אין תנועה פה לאזרחים כדי לאפשר את ההגנה הזאת. נדמה לי שלא היה לנו דבר כזה שנ"טים ויהיו נ"טים ישירים שמגיעים פתאום ל10 קילומטרים. אנחנו פשוט מבצעים עכשיו קרב הגנה, ובקרב הגנה יש דברים שאתה עושה ויש דברים שאתה לא עושה. אם אני אכנס עכשיו לתמרן, ואני מקווה שזה יקרה בקרוב, אנחנו נעשה את זה בקלות, ניכנס פנימה ולא נתייחס לשום איום כזה. עכשיו בקרב ההגנה אני צריך למנוע הישגים לאויב. משמידים חוליות, יורים בהם יום-יום, שליטה מבצעית, מרחיקים אותם מהאזור הבנוי, מרחיקים אותם מהגדר, ובעצם מאפשרים יצירת עומק בתוך לבנון, בעמדות שבעבר חיזבאללה היה פה קרוב לגבול. מצד השני של החומה, מה אנחנו רואים? הכפרים פה ריקים לחלוטין, כל תנועות פה חריגות, לרוב זה אויב שנע במרחב הזה, וכל אויב שצץ פה משמיד. זה סיזיפי, זה שוחק, אתה ערוך, אתה מחכה, האויב קובע את ההתקפה. אבל מול זה, אנחנו הצלחנו ליצור את המצב הזה שהוא לא יכול להתקרב לפה. אנחנו מאוד גאים בהישגים שלנו. אנחנו דווקא מאמינים שדווקא זה שיש פה חיילי מילואים, שיש להם איזשהו ניסיון חיים ובגרות מסוימת, ואיזשהו קילומטראז' של ניסיון, הם מבינים שהאתגר פה הוא קודם כל להחזיק בשטח, דבר שני לפגוע בקו הקדמי של חיזבאללה. אנשים פה שהם מעל 100 יום, החבר'ה פה אריות, עם עסקים עצמאיים, עם סטודנטים, והם מוותרים על הכל, מבינים את המשמעות, הם מבצעים את הקרב הגנה הזה כמה שצריך. המשימות כאן מורכבות של פלוגה א' בגדוד 70-12 של חטיבת אלכסנדרוני, בגשם, בקור, בחום, עמוק עמוק בתוך הבוץ, ממש על גדר הגבול. הם יושבים כאן החיילים בתוך מסתורים, בתוך שוחות, ועושים את כל המשימות כדי להגן על יישובי גבול הצפון. בשמחת תורה פה, עם הפסקה קצרה, הייתי איזה שבוע וחצי של פציעה כשאנו בגזרת מטולה. אחרי שהרגשתי טוב, חזרתי... קצת עמי? נ"ט. כן, חטפתי 2 רסיסים, רסיס אחד פה, רסיס אחד שנמצא עדיין במותן. לא הספיק לך? לא סיימנו את העבודה, פה בקושי התחלנו את העבודה. אנחנו נילחם אם צריך בשוחות, נילחם אם צריך בערים, בגבעות, בכפרים שלהם, אנחנו נמצאים ממש על הגבולות. אם נצטרך נהיה גם בפנים. איך החוויה? מה זה? חוויה מפחידה כשמעליך רחפן הוא כטב"ם... רוצה את התשובה האמיתית? כן. שליחות. אתה פה. אתה פה, כי אם אתה לא פה, אז הכטב"ם הזה ממשיך לעמק ודופק אזרחים. אתה מעדיף להיות השכפ"ץ הזה עכשיו. ראינו מה קורה שאין שכפ"ץ, נכון? באו פה אויב שמנסה לפגוע בנו, לא משנה מאיפה אנחנו בארץ ולא משנה מה אנחנו חושבים. אנחנו פה אנשים מכל הגוונים, מכל המינים. אגרוף אחד מלוכד, חזקים בשביל המטרה, ופה כמה זמן שנצטרך. כוחות עצמם מוצאים מערבים ביום, בלילה, מבצעים פטרולים, עומדות הבטחה של הכוחות קדימה ומבצעים את הירי התקפים. יש אויב, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאויב תמיד נמצא שם, גם שאנחנו לא רואים אותו. תחת העלטה המוחלטת, הם כאן מחכים על הקווים, מטרים ספורים מגבול לבנון, לרגע שבו הם יוכלו לפרוץ את הגדר ולהבהיר ולהכריע ולאפשר לתושבים כאן לחזור הביתה בשלום. אנחנו במלחמה, זה עת קשה, זה מלחמת אין ברירה שהכניסו לנו, מלחמת העצמאות אפשר לקרוא לה, אבל אנחנו פה ויש לזה מחירים. בסוף אנחנו זוכרים שיש פה חבל ארץ שעדיין לא נמצא פה, וזו המשימה שלנו. הבן הקטן נולד לא מזמן, בתוך כדי המלחמה. לנו פה קצת עניינים, ועד שיצאתי כבר הייתה חלד. אבל אשתי גיבורה, זה רגע גם להודות לה שבזכותה אנחנו פה, ואני פה באופן אישי. כולם פה חברים אחד של השני, כולם מבינים את המטרה המשותפת, כולם מבינים שזו המדינה שלנו והמדינה שאנחנו רוצים לחיות בה. מה מחזיק אותך כאן? כל החיילים, כולנו עברנו משהו לא פשוט ב7 באוקטובר. אין פה אחד שלא מכיר אנשים שנפלו בקרבות, והמטען הזה של הכאב מצטבר בתוך גדוד אחד, גדוד של מילואים. הוא
בא מאותו גדוד 51 של גולני והופך להיות עץ גדול של 70-12 של חטיבת אלכסנדרוני. זה מה שמלווה אותנו, ובשמם אנחנו גם ננצח.